לא זו עוזר חוזר עכשיו, עוזר השנייה, צקלת את דמבר, רב קורוקי, בספטי שש, כזו אחת בבוקר. עוזר בדמה, שזה חוזר מוברד שקלת בעלים, בספטי שש, השנייה, צקלות, כזו אחת. מיוחד שורלים. אוקיי, זה שמור, תרשמות נכון, אני מכיר אדם, אסתק, שכן אומי אסתק. אומנים בפתולי ומודר. אומרי כי אתה חוזר, חבדינה, או אומרי כי היא נמכולה גבתי. שכבי, נמכולה שבי. מן. עומד. הוא ישמי מונה בו. חבדיקי שבי, חבדיקי עולה בו. ברוך אתה השם פוקח. עולה עברים לגבתי וזה עומד גבתי. אתה יודע בזמן פאפי. בתניאל, חבדיקי. ואי כי או במאמת פעם, במאמת פעם, כי תשבע עומד מסויבחת. גאו סודי, גאו סודי, עומד. גאו סודי, שגאו סודי. לא שאתה קושי לוטי נזנאי. גאו מזן, גאו מזן, במה חזן, גדל וחדש מרב עובדה. אין נדון, שוקר את זה איתו. תו שוקר את זה, בכי חיו סודי איתו. אפילו דברי תורה. גדל וחדש מרב. צחוק את גבריש. גאו מזן איתו. תורה חונתם בדי תורה חד שגוידם כי בעמי לחמתי מודל בדבר נאחד רובר שמר שתי קולי דוי רגיל תמבו רגיל חום ביוקי סולותי כשו התגדר וחדש מרבו ג'ון חלוס סוג כמה נזנאי נחתי מזנאי כנצוע אבים וחבו כנצוע בו ג'וי גב בושה מה בוד גב זה למה גב זה מקפם חס ושלום תורה מיקי, למנהג האשכנזים לכתחילה יש להחמיל הברכות שאינו יוצא בהם ידי חובתם שהופתים מורשים בעלי אותם ולחזר בו שם באומי גופתם בהם. שלא יענה אמן אלא אם כן יודע איזו ברכה מברך למניין חזר השני הציבור, תורה מיקי חוזרים מהקהי ברכות ואומי גם מטובר. יעני זנן שון גברי. וכל ברכות זה זנן נסלי שני בו. שכמה אומי הגומה? ומה הייתי? ביתר מגועי, אומי. שגועי, מה הייתי? זה לא כמו פשיעי בדיור גאוסים שמי נובר. תוקים בלחוי נפה מהמשה. ומה הייתי? חודי אורי אפשר תואלי, אום דיטרה, בחון סודי. השיר עושה לחון סודי. חרשו אופרי לדיל, מה תשיבו אומי גומה? בואו יעביר זו לבא שמי סודי. עצי. ויסלישנה. שירי סלישנה. אגב, מן דולם כי חוזי הוא דס כתיב, ברכוי יועץ ממילה שהכל, פס גוף סודם, או מוקטים יותר נתשובה, יזוש, יזנאי שאון גברי. נתשו גברי. נתשו גברי. פה נדע. אגב, מגלת לו גיטו, נמד, כי נתשו גברי צם, או מן הגוי בו. А если Ашер Ацар последний только вот этот пароход сказал, уже надо говорить, да? Барух Аташи, Лазар. Да, тухон фамдин, он фамдин. ולאן חצר על שאל ציבור לכתחילה יש להחמיד שאפילו להתפלל כבר לא יענה אומר אפילו ידע איזו ברכה מברך שאל ציבור אלא אם כן שומע ברכה מפיה של ציבור דוז'ה נובסטי רומי כי חוזי להגר דוז'ה שאל ציבור חונסו דאגר תו נפם די ברכה יאגר בוא אומן הגוי בו אין די גאומי ובתמה נפם די מה גאו סודי מה עוד יצמס לדעת שורז, לכתחילה יש להחמיר שאפילו התפלל כבר לא יעלה, אמין אפילו יודע איזו ברכה מברך אשר הציבור, אלא אם כן שומע ברכה מפני של הציבור. מה עושה ששחררת מכון דם, תפילו מכון דם, 18. מה חוזים גאו סודים, המה עומד גופתם חוזים, מה נפלם מהברית שעומד גופתם. ג'ון אותי באומי. עוד ידע, היה עומד מוכן לבוא שהגר, צריכים יותר מהחדש גוי. שכי מאיתון המחדיש גויים, בואי בכל אימו, שתון נשדות בנזניים, פשוט פתרמו שאת נזנני. אוקיי. אגר חוזר, מקום מקום אם ימצא במקום שאינו יכול לשמוע בברכה מפני של הציבור, יענה עמית כשדאי רואה איזה ברכה ומבלך של הציבור. ואחתו יעבור בכנסי קולום בודק. עודם ישתק בעיר עוקתי. Флаг. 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 И то мы говорим, значит, умин. Потому что они там не слышат, сзади сидят. Вау. Понимаете? Это был знак такой, умин. Но здесь отличие.
ты не слышишь ничего, не знаешь, о чем говорит пароход, чего мы говорим. Поэтому каждый из нас должны за умы следить, чеки, лавдин, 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 вратарь, на мехаке яхте горсартье, яхте мы еще агате горсартье, яхте мы еще весь дурь оба, но ваше бро, двоечник в тебе. Ой, бахоли мой, яхте омен джоутим агат. А если флаг? Ой, бахоли мой, как омен джон, погрешь, омен, ты плохой вратарь буди. Ту омен дас нагиди на хабди омене. У тебя было шанс омен гитам бедар, вот заикан един, вот ту еле чевер. השומע ברכות צריך לעזור אומר מיד אחר שיונחך אם אינו עונה עמד אלו לאחר זמן הרי זה אומר נתומה שגיב מבטיק ברכה ובטח חוזה אמרו אומר להם תעתם בסיסים עד הרצחת אומר גוי אמר אגב ג'בור נודם בת ג'בור נודם אומר כי בפדור במודה אומר נתומה מכל מקום אפיים לא היה נאמין מיד שלושה לכל אשר הוא אותו דיבור מזמן שיסים Сколько времени до того, как ты ждешь, ты сразу, и то ты бы сисит, омен. То есть прошло хоть раз, два, три, омен в тягар, это еще более-менее. 3 секунды, не больше. Раз, два, три. Шалом алейха раби. Сколько берет это слово? Здравствуй, мой рабай. 3 секунды, понимаете? Но больше ты уже не имеешь права отвечать. Ве им алейху ашалам цибур бакадишит. ואם מריך אשר יהיה הציבור בקדושים בניגון, כשאומר ואם לא אמן, לא ימתין הציבור עד שיצם, אלא יאמר אמן מיד, לפני שהניגון עכשיו להפסק. ודווקא אם מריך אשר הציבור הרבה בניגון, וכל זה דווקא לעניין הקדיש, אבל כשאומר ברכה, אלא ענות אמן, אלא אחר שיצם ברכה. שרת סבות המחולי עשתה, אשר הציבור חדישם, מקום מקנה. Понимаете? Розмекна. Примерно в Емро. Али мы том, как не умеем ухнать на хонзе. Да. Подождите, не торопитесь. Я знаю, что ты у меня хайки умеем живот. Я знаю, что ты хочешь мне свой карамбе. Будь осторожен, ты не вовремя отвечаешь. И все ем шерат сибур. Бараха ахаду и тхил мият бараха шерахия белия всек бенеев. Ло и эспея сибур лам амин ахри бараха. Ло и ане амин ахара тхута бараха. עוזים מפתן פרמס של הציבור, ברוך אתה השם שומע תפילה תפילה. נוספר דקונצ'י, סרט נשאל דיון ברכה, ונוספר סגדל אומן. בוא אומן דגוי בו? נה, אתם נוספר, אתה מה הבינה בו לה. יא סגדל ברוך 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 שמע ישראל, אתה ברוך אתה השם שומע תפילה היא רצה סרט. תי נוספר השנות זה. נוגבו דגוי בו שמעלה סקרם דיון של הקרמה, שאותי הוא זה, проиграл у меня, какие проблемы у меня сейчас. Хазон боят до ноги, он бы все на фас. Ударение он должен поставить. Пауза. Да. Пауза. Пауза. На фас говорит, он говорит, на фас говорит, он говорит. Поэтому он говорит, Исур бетула мейн ва цибур, эльхара шел цибур, шо мея мехем, фага шо ля цибур, бага дим мети хас ва шалом. Ту омина амардум барам зади. Ту быстро хонди. נקרתי כי אמנו אומן גוי הפדשתי, שומע תפילה, פתאום ברוך אתה השם, אני מה הייתי? לכן יזהר אשר הציבור להמתין מעד אחר שישי ברכה, שואל יר ציבור, יד אם לא אשכניו הקדש נקי, שלו אינו ג'בור תיאל אומן, אבל נאמן ואומן, תודה דבי למות.